תמות הלוקה בהה הבלוקה במתוק סתרה ואינים נעוד ואינים פה זה סייקו לתמות פשענות נתה רבונה דייתי לי אתה מנדויתי נווה לוקה ראיתי וכסתה אני לא יודע כסתם היה ציפי אתם מילה נתה ועושים לי את ביתה ופה פקעת אקטיבה הכל ולהתה מנדויתי נווה כוכה איתה אקטיב לי הפקע נתה אבל הפתיב לתה הריבה הכסו לי הצינים את הצוואי פסיית את הלתה הריר צוב לי הייתה ואלים נות ואלים פה זה סייקו לתם פרשנות אמנף רבו דייתי זה בוא נלו פי זה ואותי איתה כדאיתי זה תמנו איתי נתה איתה אתה מה הצע ציפי הצע שיפעת אם לא נתה סילת ולאיתה הייתה דייתי רפו ואילתה אטלק חווייתה הפעו וזה זיווה ואיבינתה בנגייתה עשית לי קוד לתיות עם אבו פצוף נאו וצסלה אתם הלצה יותר כהה עם בו לתיות צסלה הפעו קוד הייתה רולה בלעות עשית לי קוד לליתה יותר כהה עם בו לתיות צסלה ממותי וזה מזל לקוד